ב-1956 הארכיטקט פרנק לויד רייט הציע גורד שחקים בגובה קילומטר וחצי. הוא היה מיועד להיות הבניין הגבוה בעולם, בהרבה, פי חמישה ממגדל אייפל. אבל הרבה מבקרים צחקו על הארכיטקט וטענו שאנשים יצטרכו לחכות שעות למעלית, או גרוע יותר, שהמגדל יקרוס תחת משקלו. רוב המהנדסים הסכימו, ולמרות הפרסום סביב ההצעה, המגדל הטיטני מעולם לא נבנה. אבל היום, בניינים גדולים יותר ויותר נבנים מסביב לעולם. חברות אפילו מתכננות גורדי שחקים בגובה של מעל קילומטר. כמו מגדל ג'אדה בערב הסעודית, פי שלושה מגובה מגדל אייפל. בקרוב, הנס בגובה קילומטר וחצי של רייט אולי יהפוך למציאות. אז מה בדיוק עצר בעדינו מלבנות את מבנה הענק האלו לפני 70 שנה? ואיך אנחנו בונים משהו בגובה קילומטר וחצי היום? בהרבה פרויקטי בנייה, כל קומה של המבנה צריכה להיות מסוגלת לתמוך בקומות מעליה. ככל שנבנה גבוה יותר, הלחץ הכבידתי של הקומות העליונות על התחתונות גדל. העיקרון הזה הכתיב במשך זמן רב את צורת הבניינים שלנו, מה שגרם לארכיטקטים עתיקים להעדיף פירמידות עם יסודות רחבים שתומכים בקומות הגבוהות הקלות יותר. אבל הפתרון הזה לא ממש מעשי לקו הרקיע של העיר. פירמידה בגודל כזה תהיה ברוחב של בערך שניים וחצי קילומטרים, מה שקשה להכניס למרכז העיר. למרבה המזל, חומרים חזקים כמו בטון יכולים למנוע את הצורה הלא פרקטית הזו. ותערובות בטון מודרניות מחוזקות בסיבי פלדה לחוזק ופולימרים מפחיתי לחות כדי למנוע הסתקות. הבטון בבניין הגבוה בעולם, בורג' חליפה בדובאי, יכול לעמוד בלחץ של 8,000 טון למטר מרובע. המשקל של יותר מ-1,200 פילים אפריקאים. כמובן, אפילו אם בניין תומך בעצמו, הוא עדיין צריך תמיכה מהקרקע. בלי יסודות, בניינים כאלה כבדים ישקעו, יפלו או ייטו. כדי למנוע משקיעת הבניין בין חצי מיליון הטון, 192 תומכות בטון ופלדה שנקראות עמודים נגברות בעומק של מעל 50 מטרים. החיכוך בין העמודים והקרקע שומר על המבנה הגדול הזה עומד. חוץ מלהתנגד לכבידה שדוחפת את הבניין למטה, גורד שחקים צריך לגבור גם על הרוח הנושבת, שדוחפת מהצדדים. ביום ממוצע, הרוח יכולה להפעיל כוח של עד חמישה קילו למטר מרובע על גורד שחקים, כמו משאב של כדורי באולינג, תכנון מבנים אווירודינמיים, כמו מגדל שנחי החלקלק, יכול להפחית את הכוח הזה בעד רבע. ומסגרות עמידות רוח בתוך או מחוץ אל הבניין יכולות לספוג את שאר כוח הרוח, כמו במגדל לוטה לא בסיול. אבל אפילו אחרי כל הפעולות האלו עדיין תוכלו למצוא את עצמכם מתנדנדים קדימה ואחורה יותר ממטר בקומות העליונות במהלך הוריקן. כדי למנוע מהרוח לנענע את פסגות הבניינים, הרבה גורדי שחקים משתמשים במשקולות איזון במשקל מאות טונות שנקראות משככי מסה מכווננים. בטייפי 101 למשל, יש כדור מתכת עצום תלוי מעל הקומה ה-87. כשהרוח מניעה את הבניין, הכדור מתנודד לפעולה, סופג את האנרגיה הקינטית של הבניין. כשהתנועה שלו עוקבת אחרי המגדל, צילינדרים הידראוליים בין הכדור והבניין ממירים את האנרגיה הקינטית לחום ומייצבים את המבנה המתנודד. עם כל הטכנולוגיות האלו, מבנה הענק שלנו יכולים להישאר עומדים ויציבים. אבל מעבר מהיר בתוך הבניינים האלו זה אתגר בפני עצמו. בזמנו של רייט, המעליות המהירות ביותר נעו במהירות של 22 קילומטרים בשעה. למרבה המזל, היום מעליות הרבה יותר מהירות נעות ביותר מ-70 קילומטרים בשעה, עם תאים עתידיים שהשתמשו פוטנציאלית במסילות מגנטיות חסרות חיכוך למהירויות גבוהות אף יותר. ואלגוריתמי ניהול תנועה מקבצים נוסעים לפי יעד, כדי להביא נוסעים ותאים ריקים למקום בו הם צריכים להיות. גורדי שחקים עברו דרך ארוכה, מאז ההצעה של רייט למגדל בגובה קילומטר וחצי. מה שפעם נחשב לרעיון בלתי אפשרי, הפך להזדמנויות ארכיטקטוניות. היום זה יכול להיות רק עניין של זמן, עד שבניין אחד יגיע לגובה מייל. אם למדתם משהו מהסרטון הזה, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.